פרופסור ריפס, עשה לפני הרבה זמן. יכול להיות אם המצב ממש בימים אלה, עם אותה ועידה בינלאומית, אירופה, שיוצאים נגד ההתנחלויות כמובן, וצרפת, הוועידה שבעצם היסוד של כל הדברים האלה זה להביא את ישראל לחזור בחזרה ל-97, כמובן להחזיר את ההתנחלויות, בייחוד הדבר כמובן נסמן אותם ששמעו על 70 המיליון שניתנו להתנחלויות. אם כן, לשם כך היינו מאוד ממליצים לקרוא את הספר שלנו, דעה שם סוד פלישתים והנתקות בדילוגים, כמו לא את הקשר, ספר שמסביר את המאבק בין ישראל לפלישתים במרוצת הדורות, לעוד דברי חז"ל, בדרש ובסוד, ושמשמעותו הוא תקופתנו, גילויים מדהימים של דילוגיות בתורה על הקשר בין פלישתים לפלסטינאים, כיוון שהפלסטינאים של היום פיזית לא קשורים, אבל כפי שאומר כבר הרד"ק והרבה מפרשים אחרים, שאומנם מבחינה גשמית הם לא אותם צאצאים, אבל מבחינה רוחנית הם אותם, וכפי שמסבירים מאוד יפה, שהם נמשכים למקומות של הפלישים בעבר, עזה, שזה היה המקור שלה אז כמעט, בירת הפלישתים. יכול להיות דברים מעניינים ביותר שהיינו מאוד מאמיסים לקרוא בספר שכתבנו. כדאי מאוד לקרוא, היות ולהבין את מה שקורה אפשר רק להבין כשיודעים ולומדים תנ"ך טוב, מדרשים, כן, מישהו יכול לקרוא מזוהר. בכל זאת, כל זה מלמד אותנו שפוליטיקה לא תעזור, והכרזות, ארץ ישראל שלנו, זה בדיוק כמו שאמרו, הר הבית בידינו, וכמובן שזה רחוק מלהיות כך. קראו לוודאי גם ההכרזה, כן, ההתנחלויות שלנו, נכון, אבל כל זה רק כששומרים את התורה, והתורה אמרה לנו חס ושלום שמטמאים את הארץ, בייחוד בעידני עריות, שחלק כל כך גדול בארץ, 70% מכיר ומוכן להכיר בזוגיות של גברים, לא עלינו. ממש בדיוק זה המקום של עמלק, שכתוב בספרים שפלישתים, קליפת פלישתים קשורה, ועמלק לא יאומן, ולכן לא פלא שהסכנה הזאת להחזיר בחזרה את השטחים, את ההתנחלויות, והוציאה ספרים, ספים, זה רק הוצאה סתם, והחזירו בחזרה את השטחים, את ההתנחלויות, אם כן ממש הוצאות שיכולים לבוא לדברים אחרים יותר תועלתיים. כן, ספר חשוב שאני מאוד ממליצים לקרוא אותו בגלל שהוא בנוי, הכל על מדרשים, על זוהר, ומסביר את הקשר בין קליפת פלישתים, מה זה פלישתים, הקליפה שלה, הטומאה שלה, שקשורה בעריות, גם לפי הקבלה, קשורה בקליפת עמלק, אותו שורש. אם כן, דברים חשובים שאני מאוד ממליצים לקרוא, היות ו... בלי הבנה של דברים כאלה, של מדרש, של זוהר, אי אפשר להבין גם את המציאות שאנו חיים בה היום. אם כן, נראה את הטבלה, טבלה מעניינת, כפי שאמרנו, מבוססת על ממצא ישן של פרופסור ליאור ריפס, מאוניברסיטה העברית, ומה שהוא מצא פה מאוד מעניין, הגבלה, כמובן במשפט אחד לא מופיע, מדינת פלסטין, אבל בהגבלה מופיע מדינת, שאומרים פה לראות, מדינת פלסטין, בהגבלה. יש בזה משמעות חשובה מאוד בדילוגים שיש הגבלה מגבלת מדינת פלסטין, וכמובן ידוע ככה כתוב בספרים שהיום ישמעאל מערבים בעצם את כולם פלישתים, כל אותם אומות בעבר הם היום כמובן אחרי שסנחריב
בלבלת עמות, והם ישמעאל, ככה כתוב בספרים. אם כן, לא פלא שמופיע פה ישמעאל ממש, והמלאקי, כפי שאמרנו, כפי שאומר הרב, כתוב בזוהר בעצם בפירוש שפלישתים קשורים לעמלק, שרוצה למלוק, לפגוע את ישראל, לישראל, כן ישמעאל עם המלאקי. אבל הכי חשוב כמובן, זה מה שורים פה עוד, אני פה דרך אגב, כדי להדגיש שדווקא עם מדינת מופיע פה פלישתים, בדיוק מהתורה, ואיום של אדום, מזה צרפת אדום, הרעידה של הקוורטט, כמובן זה אדום, אנחנו נלחמים עם אדום, וזה מלחמה רוחנית ביסודה, כן? וכשפוגעים בשבת, כתוב בספרים, זה מחזק את כוחות המלאק, ורואים משהו יותר חילולי שבת, איומים יותר רצינים על ישראל, וכשמכירים יותר מ-70% בברית בין גברים, שזה האיסור הכי גמור, החמורים ביותר בתורה, סקילה, אז לא פלא שבאים למצבים כאלה, ממש תקיע ארץ אתכם, להחזיר שטחים בחזרה. והנה זה מה שמת הפסוקים אומרים לנו, נתתי לזרחה את הארצות האלה, יתבחו בזרחה אלוהי הארץ, אבל בתנאי, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורתי, כדי לזכות בארץ ישראל צריך את הקיום של תורה, חוקים ומשפטים, ממש פרטים ופרטים כמו של אברהם, ואז יש את ההבטחה לזכה את אין כל הארצות האלה, והקימותי את הברית שהשבעתי לאברהם, אבל הכל בתנאי שמירת תורה מצוות, ושפוגעים בתורה, בתלמידי חיים באים הרפורמים, ויותר ויותר הורסים ועוקרים את יסודות האמונה, לא פלא שהצרות על ישראל בייחוד לגבי העניין הזה מופיע פה. אם כן, בספר שלנו דרך אגב מופיע גם תשע"ו בהקבלה, כן, שזה מרמז על השנה הזאת שהיא שנה באמת משמעותית במצב הזה, אבל הספר שלנו כמעט כולו עוסק במלחמה של הבארות אשר חפו עבדי האביב של ישחק עם אברהם, וסתנו פלישתים, הרבה בארות, הכל מרמז לכל ההיסטוריה של עם ישראל, עד הסוף בעצם, הבאר האחרונה, שנקראת רחובות, וכמובן שעד נגיד, אתה אחיו השם לארץ, אבל הכל זה הסוף, כשישראל מת ישמרו את התורה המצוות, את השבת, את הקדושה, אבל כל עוד לצערנו שפוגעים יותר ויותר בשבת, בכותל, מקומות קדושים, לא פלא שכשיש מצעדי גאווה, לצערנו הולכים ומתרבים, לא פלא שהצרות הולכות וגוברות, והסכנה של מדינת פלסטין הולכת וגוברת. נו כן, נתניהו לא הכריז על כך. כן, מצב שלא ספק מלמדם שרק על ידי שמירת תורה, מצוות והליכה בדרכי אברהם אבינו, שמר משפטי, מצוותי וחוקותי ועבירותי, אז ורק אז לזרחה אתן את כל הארצות האלה, את כולם, לא רק 67. אם כן, מסר חשוב מאוד בשנה הזאת תשע"ו.